מה קורה אנשים כאן וברוכים הבאים לעוד סרטון חדש של קשר על, והיום אני כאן בלהראות לכם דק חדש שאני אפשר להגיד סוג של הכנתי את הדק הזה. לקחתי דק של אוג ריידרים ושיניתי בו שהוא לפחות איזשהו 3-4 קלפים, שמתי פה מיניונים, סקלטונים ואינפרנו טאור מדק של איזשהו טומסטון עם הוג וקשתיות משהו כזה. אז כן, היום אני הולך להראות לכם איך להשתמש בדק הזה. לפי דעתי זה הדק הכי טוב כרגע של הוג ריידר. ועוד משהו, שתי דברים אפילו. דבר ראשון, אם שמתם לב, אני לא מאשר יותר בפייסבוק כי הגעתי למקסימום של האנשים, שזה פשוט מטורף, 5,000 חברים בפייסבוק, אז אי אפשר יותר, סליחה לכל מי שלא יכולתי לאשר אותו, אי אפשר יותר כי המקסימום בפייסבוק זה 5,000. והדבר השני, כמו שאתם רואים, עוד פחות מ-1,000 רשומים, יש לי 20,000 רשומים, ואפשר להגיד ככה, הגענו כמעט ל-20,000 רשומים. אז אם אתם עדיין לא רשומים ואתם חדשים לערוץ, בבקשה תלחצו על כפתור הסאבסקרייב הזה, זה חינם וזה לוקח פחות מכמה שניות, אז תלחצו עליו ותצטרפו לערוץ שלי. אוקיי, אז היום אני אראה לכם את הדק אוג ריידר הזה, אנחנו נעשה גרנד צ'אלנג', אז בואו נתחיל. אוקיי, אנחנו כאן במשחק ראשון נגד איזשהו סיני אחד עם קלן כוכב. אוקיי, אז בואו נראה, יש לנו פה הוג ריידר, מיניונים ואייס גולם. הוא מתחיל לנו פה עם הדבר הנקרא פרנס, ואני אתחיל פה עם אייס גולם להגן והוג ריידר אייס ספיריט בצד שני. אם מישהו תוקף לצד אחד, מה שאתם הכי רוצים לעשות זה לתקוף בצד שני. אוקיי, אז אוקיי, בואו נעשה לו פה פארבול על זה, אייס גולם הזה, ואני מקווה שזה יספיק. אוקיי, כמו שאתם רואים, שום דבר לא נתן מכה, אני כרגע מוביל. מה שכן נתן מכה זה הפרנס הזה פה, וכמו שאתם רואים, אני שמתי עכשיו את האייס ספיריט הזה, עכשיו הוא יצור שתי גלים של פרנס של בואו נעשה פה לוג. אוקיי, קשתית עשתה יריה אחת, זה לא נורא. אוקיי, כרגע אני מוביל, כן, אפשר להגיד, אני מוביל, והוא שם לנו פה את הדבר הזה, אנחנו נעשה פה אייס גולם והוג עם מיניונים, והוא עשה להם פארבול, שזה מהלך מוזר. אני עכשיו אשים פה אייס ספיריט, בבקשה, לא, אוקיי, זה היה מבאס. בואו נשים פה סקלטונים רק כדי, כי אני לא, שש פרנס זה די מציק, אתם חייבים כאילו לענות לזה, אם לא זה, זה כמעט חצי חיים ש... כל פייר ספיריט שינחת לכם, הוא עושה חצי דמג' מפיירבול. תחשבו שכל אחד כזה זה פיירבול, חצי פיירבול, ושפשוט שתיים באים אז זה פיירבול, אוקיי? אז אוקיי, כרגע אני מוביל עדיין, בוא נשים פה את שלושתם. אוקיי, זה טוב, זה טוב, זה טוב, תרגו את הקשתיות, יופי. והאם המיניון הזה היחיד יעשה דמג'? כן, איזשהו לפחות שלוש מכות של איך קוראים לזה, מיניונים. עכשיו אנחנו שמנו פה את זה, הוא שם פארבול על סקלטונים, מהלך מעניין במיוחד. בוא ננחש פה את הפרנס שלו, וניחשתי טוב, אבל זה כבר מאוחר מדי. אבל האם ההוג יעשה מכה? כן, הוא עושה מכה, חברים, הוא עשה מכה, ההוג שלנו עשה מכה. בוא נשים פה את זה, את זה ואת זה. אוי לא, או וואי, אנחנו חייבים לשים את זה ואת זה, ואני מקווה שזה יעבוד. תבינו למה אני אומר זה וזה, כי אני די חושב מהר פה. אז בואו נשים פה עוד פארבול, הייתי צריך לנחש אותו ואז היה הרבה יותר טוב. אוקיי, ניחשתי פה את המיינר שלו. אם מישהו שם מיינר, רוב הסיכויים שעושים, או לא, זה לא טוב. או חבר'ה, זה לא טוב, זה לא טוב בכלל, חבר'ה. אם יש לו איזשהו רוקט פתאום, אני כזה מתעצבן. אוקיי, חבר'ה, הוא הולך לשים פה, או מיי גאד. אוקיי, אני מנחש, אני לא מנחש כלום עדיין. אוקיי, הוא הולך כנראה לשים לי פארבול. אוקיי, בוא נשים פה את זה ואת זה. כרגע אנחנו יותר קרובים.
אוקיי, בוא נשים לו פארבול על הקשתיות האלה, בבקשה. אוקיי, אני צריך לוג אחד, חבר'ה, לוג אחד. לוג אחד, מי יעשה קודם? אני! הוא! הלוג! הפארבול! גם פארבול לא מספיק לו, זה אומר שאני ניצחתי. גוד גיים לך, זה המשחק ממש צמוד. זה דווקא אחלה צפייה באמת, מקווה שנהנתם עד עכשיו. אם עכשיו נהנתם, אז תעשו כבר לייק, אנחנו נעבור למשחק הבא ונמשיך. כן, אנחנו פה במשחק הבא שלנו בגרנד צ'אלנג', למי שלא יודע, אנחנו נגד אהרון מטוונק טים. אוקיי, יש לנו התחלה, נראה לי כמעט כמו קודם, פתאום זה אותו דבר, זה יהיה מצחיק. אוקיי, שאין לכם ממש משהו לשים, אני ממליץ לכם לשים משהו זול מאחורה, לא איזשהו, כאילו, אם אין לכם הוג, אם יש לכם הוג, תמיד כדאי להתחיל עם הוג. אוקיי, יש לאיש הזה כבר דק מוזר, לא הרבה אנשים משתמשים בוולקירי, לא הרבה אנשים משתמשים בוויץ', ופרינץ איזה קלף שלא רואים הרבה לאחרונה, אז בואו נראה. אוקיי, הוא שם פה את זה, את זה, ו... כמו שאתם רואים, עשינו פה אחלה הגנה. יש לו... וואי. וואי. וואו, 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 האיש הזה מוזר. אוקיי, בואו נשים פה את זה. ונדחוף לו את האייס גולם מקדימה, כדי שאייס וויזרד ישנה מטרה. ועכשיו נעשה פה ככה, ולרוע מזלי כבר בזבזתי את הלוק שלי מקודם על הוויץ' והג'יינט. אז עכשיו אנחנו לא נוכל לעשות משהו ממש טוב לפרינצס הזאת. בבקשה תתקדמי, וואי, יש לי מזל, אבל לא משנה, פגעתי בכולם. אנחנו עכשיו נשים פה את המיניונים לעצור את הוולקירי בצורה מושלמת, ותודה. אוקיי, עכשיו אנחנו כרגע, נראה לי, שתי לוג ופארבול, אנחנו לוקחים אותו, שתי פארבול. אוקיי, עכשיו פארבול לוג, וזהו. הוא הולך לשים ג'יינט, ובגלל זה אני הולך עכשיו לשים את האינפרנו טאוור. כמו שראיתם, אני צדקתי כי אני גאון. ונשים פה את האייס גולם הזה ואת הסקלטונים האלה. וכמו שאתם רואים, הוא סתם שם רייג'. הרייג' הזה לא עזר לו בכלום. אני עצרתי לו התקפה של 12 ו7. כן, ו7. לא, ו8. בוא נשים פה את הפארבול. ועכשיו נשים פה מיניונים, שוב, כדי לדאוג לוולקירי שלא תעשה שום נזק. או קדימה, עכשיו הוא שם, יש לו הרבה מאוד ספורט בדק הזה. משהו שלא טוב. בשבילו, כאילו, בשבילי, מה אכפת לי? או לא. או לא, חברים, או לא. אוקיי, אבל זה לא נורא, זה לא עשה מלא דמג', כאילו זה עשה די הרבה, יותר ממה שהוא עשה עד עכשיו הצד שני, אבל זה לא נורא, אנחנו עכשיו ננסה לעשות לו דאבל קיל, ונעשה לו פארבול פה, ואחרי זה לוג. וקדימה, אנחנו עכשיו כנראה נוריד לו את שתי המגדלים, לא בו זמנית, זה יכול להיות יפה, ו... ג'י ג'י, גוד גיים, 2-0, זה המשחקים שלנו. זה היה הדק של ההוג, מקווה שהבנתם. אם יש לכם כמה שאלות, כנראה שאני יענה לראשונים, כי אתם יודעים, קשה לענות למלא אנשים. אז כן, זה היה הדק של ההוג, ראדר הכי טוב לפי דעתי ברגע הזה. אם אהבתם את הסרטון, תנו בלייק. אם אתם עדיין לא רשומים, תעשו סאבסקרייב, תעזרו לי להגיע לפחות ל-20,000 רשומים ויותר. אנחנו נתראה בסרטון הבא, ויאללה ביי.